כזה, לפעמים בן אדם יש לו מלא שאלות על הראש, מלא. וקופץ לו איזה שאלה אחת, ואז הוא מנסה לפתור אותה, קופץ לו עוד 20 שאלות, ואז כל שאלה מסתעפת, מסתעפות, וסיפורי סיפורים. אז הוא מתחיל לחשוב על איזה פתרון, ישר קופצים לו עוד 30 שאלות. הוא חושב על איזה פתרון, עוד 30 שאלות. אז יש, אז קודם כל, ואז הבן אדם לא מגיע לשום מקום, הוא רק מסתבך עם עצמו, הוא כאילו הוא עושה לופים בתוך עצמו, וקשרים, וסיפורים, וסיפור. אה? ואז נמצא. לא, אבל אז הוא נוצא לך שזה נראה, הוא נחנק לגמרי, אז מכל הצדדים תפס אותו, ואז הוא מתעלף. בסדר, מה אני אומר? קודם כל צריך להבין את המצב. להבין שברגע שיש לך איזו שאלה, ואתה מתחיל לקפוץ משאלה לשאלה, זה עבוד לך. כאילו, אם יש לך שאלה, ואתה רוצה לעבור לשאלה הבאה, זה רק אם עשית ה-X על השאלה הזאת. כאילו, לפעמים בן אדם מנסה לפתור איזו שאלה, ואז הוא רואה שיש, שהשאלה הזאת תלויה בדבר אחר. עכשיו, זה לגיטימי שתעבור לדבר האחר, אבל אסור עוד פעם לחזור לשאלה הקודמת. נגיד שבן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה זוגיות? ואז הוא מגלה שזה בכלל תלוי בלמה שהוא מרגיש לבד. אז הוא אומר, ולמה אני מרגיש לבד? עכשיו, אם עברת נושא ללמה אני מרגיש לבד, אל תחזור עוד פעם לזוגיות. אל תגיד כאן אני רוצה זוגיות. כן, אוקיי, אל תחזור לצלך בלופים. יש בעיה אחרת. רגע, חכה, חכה, חכה. זה, אתה... אותו נושא, בעיה אחרת. בסדר, שנייה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה המפלט של כל השאלות, אוקיי? יש מפלט לכל השאלות. בן אדם יש לו הרבה שאלות, וכל תשובה שהוא נותן, יש עליה עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה. לכן מה ההיגיון אומר? שאם אתה רוצה לצאת מכל השאלות, אתה קודם כל חייב למצוא נקודת אחיזה שאין עליה שאלות. הכל אחד. מה? לא, איך ידעת על הכל אחד? מה בנקודה שאין עליה שכל שאלות? חכה. אז כמו אני נקדתי. רגע, חכה. אני בשישי שבת ישבתי. ובאמת, קראתי בספר, התחלתי, אני לא מצליח, אתה יודע, התחלתי להרגיש כמו שערה, כאילו, רגשות, כאילו, אני אשה בדגל, כאילו, אני בהיריון, לא יודע מה, כאילו, אני רוצה, אני נשבע לכם, ופתאום אני בדיכאון, ופתאום אני, ואני אומר לעצמי, מה עכשיו אני אשוב, על מה עכשיו אני כאילו אתמקד, מה עכשיו אני אתרכז, הרי אין שאלה, אין תשובה, אין במה לאחז, ואז הרגשתי כל מיני תחושות, כאילו, עוררות נקרא לזה, בסדר, עד עכשיו אני בזה, ואני כאילו, סדרים את הספר, לא, בסדר, הלכתי לישור, קמתי, הלכתי... הרגשתי כאילו כמו שערה כזה שאני... טוב, בוא נתקדם, זה אותו דבר. בן אדם יש לו מלא שאלות, וכולי, מה לעשות? אז אני אומר שאם אתה לא מוצא פתרון, מה שצריך לעשות זה למצוא דבר שאתה יכול לאחז בו. דבר שאתה בטוח שאתה צריך אותו. נגיד שיש לך רשימת מכולת ואתה לא יודע מה לקנות, אין לך מושג. יש לך נגיד רשימת מכולת ויש לך תקציב מוגבל. אתה לא יודע מה לעשות, אז מה עושים? קודם כל בודק מה אתה חייב. יכול להיות, בוא נבדוק קודם כל מה אני חייב, מה מאסט. מה זה קורה? זה כל העניין. חכה, רגע, אתה לחוץ. חכה, רגע, שנייה, אני רוצה להסביר קו חשיבה. נגיד שאתה צריך לעשות סדר עדיפויות, ויש לך תקציב מוגבל. אז קודם כל נבדוק מה בטוח, מה מחויב. אחר כך נבדוק מה אפשרי. זה לא נקרא, מה מחויב, אחר כך מה אפשרי. נגיד אתה... יש לך, נגיד, אתה צריך לבחור איזה עבודה. אתה קודם כל אומר, מחויב לי שיהיה בתחום זה וזה. עכשיו בוא נבדוק, אפשרי שיהיה פה, אפשרי שיהיה שם, יש תמיד מחויב ואפשרי. זאת אומרת שאם אתה מסתבך באיזה משהו, קודם כל תבדוק מה מחויב. מחויב שאם ככה, אז ככה. כאילו המקרה הפשוט ביותר. מה אני בטוח לא רוצה? מה אני בטוח כן רוצה? עכשיו, אם אתה מסתבך לגמרי עם עצמו, אז הדרך לצאת מכל פעם זה הוא מוצא עוד הסתבכות, ועוד שאלה, ועוד ומי אמר, ואולי לא, זה. מה הדרך לפתור את זה? תחפש את המחויב. בוא תבדוק מה אתה בטוח רוצה. רגע, שנייה. תמתין בסבלנות. אם אין לך סבלנות, תכבה את השכל וגם אתה לא צריך סבלנות. עכשיו תקשיב. עכשיו, אז אם אין לך סבלנות, אומר לו, אז לא, תפסיק לחשוב וזהו. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, אז הבן אדם... עכשיו, מה קורה? איך אתה עושה להפסיק לחשוב? מה? תמתין, ואם לא, תפסיק לחשוב. עכשיו תסתכל, אני מסביר לך איך להפסיק לחשוב. אני עכשיו מסביר לך איך להפסיק לחשוב. אם אתה נמאס, חזור מרצה להפסיק לחשוב. מסביר לך איך להפסיק לחשוב. אז מה שאני אומר, זה שפשוט תחפש דבר שאתה בטוח בו. עכשיו, בוא נלך כאילו קודם כל לזה. בן אדם נגיד מסתבר, אומר, טוב, מה הכי חשוב לי? לא יודע. אוקיי, מי אני? לא יודע. מה אני רוצה? לא יודע. לא יודע, לא יודע. אולי לא, אולי כן, אולי כן, אולי לא. לא, אתה עושה סטופ, אתה עוצר, שאתה... בוא נבדוק אם יש דבר אחד שאני בטוח בו. לפני שאני רץ עכשיו לגבש תיאוריה על החיים, על העולם, על העושר, על זה, קודם כל נבדוק אם יש משהו שאני בטוח בו. שעליו נוכל לבנות בניין.
לכן, דבר ראשון, תחפש משהו שאתה בטוח בו. עכשיו, אם תחפש משהו שאתה בטוח בו, מה יקרה? כל דבר שתהיה בטוח, הוא יגיד לך, אולי לא, מי אמר, אולי הפוך, נכון? עכשיו, אבל אם אתה תחפש משהו שאתה בטוח בו באופן מוחלט, זה בעצם יביא אותך, זה ישחרר אותך מכל הדברים שאתה בטוח עליהם. ואז אתה מתאה. אני עצמי, אני... רגע, תקשיב שנייה, אני מסביר, קודם כל אני מסביר את הקו חשיבה ברמה הכללית. אחר כך ניכנס למקרה הפרטי שלך. ברמה הכללית, תיקח דבר שאתה בטוח בו, שאין לך שום ספק לגביו. עד כדי כך, שאתה לא יכול לחשוב שאתה טועה. תחפש משהו שאתה יודע אותו, שאתה אפילו לא יכול לחשוב שאולי אתה טועה. כאילו, אתה אומר, אפילו, אולי אני טועה, אפילו לא יכול להיות. משהו שאפילו, שאתה לא יכול לחשוב על ההפך שלו. מה למשל? עכשיו, אם אתה תחפש כזה דבר, מה למשל? אתה לא תמצא. כן, כזה. יפה. עכשיו, אם אתה תחפש כזה, תגיד, אני עכשיו חייב למצוא משהו שאני בטוח בו, בשנייה אחת, אם אתה מחפש את זה, זה מחבל לך את כל השכל. כי אתה לא בטוח בשום דבר, ואם אתה לא בטוח בשום דבר, זה גמר לך את החיפוש. אבל אני לא מחפש. אני פשוט, כאילו, אני מסביר עוד פעם. פתאום יש תחושות שכאילו אני בסערות, אז אני אומר, למה אתה בסערה? אם אין כלום. אבל התחושות הן עדיין תחושות. אני מסביר עוד פעם. תחושות, כפי מה שאני כאילו, מה שאני כאילו, מה פסיכולוג הזה, קודם כל בעיות תחושות, ואז אתה כאילו נותן להם פירוש. ואז אז, כאילו, הפירוש והתחושות, אתה כאילו עושה משהו. אבל אם באים לי הרגש, ואני לא נותן לו פירוש, אז הוא מתחיל להתעצם. אתה רוצה שאני אתקדם, תקשיב. הרגש, זה אומר שיש בתוכך סוג של קונפליקט. ומה נובע הרגש? מחיכוך, מאיזה משהו שאתה רוצה להתפרץ, נכון? יפה, אבל אם לא היה שום דבר, מאיפה יבוא הרגש? עכשיו אני אסביר לך, ההרגש קיים בתוך המחשבות שלך, שיש כנראה משהו שאתה מדחיק, שרוצה לצאת, ואתה לא יודע, ואתה כן יודע, משהו עומד להתפרץ כזה. אני מסביר לך איך מכבים את המנגנון. יש אפשרות באש לסגור את ה... לעשות כיבוי. אני מסביר לך איך מכבים, אתה כאילו יכול ללכת לעשות כיבוי, ואז נכבה. כמו נגיד איפה זה מלובש השכל, נגיד אתמול היה ממקוף 22 בתוכנית המצוירת, מישהו ראה את זה במקרה אתמול? אז למה שזה תוכנית מצוירת, אז מה שהיה שם בסיפור זה מצויר כמובן, אבל הם במקום הדוד של הרעים החיים הם חיברו טיל גרעיני. אז כל מי שהתקלח הפך להיות כאילו עם קרינה. אז במכה אחת, הם, עכשיו איך הם פתרו את הבעיה? פשוט ניתקו את ה... וכאילו, וכבר ירצו לפנות את הבסיס והכל, ואז הם פשוט, איך שהם נתנו את המכה שמפרקת את הצינור של המים מהטיל, פתאום כל רמת הטילה צנחה. זה הכל, תמיד לא משנה שאתה בעוצמה גרעינית, רק תנתק, נכבה. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, יש כפתור ניתוק שמנתק את כל הסיפור. איך מנתק? איפה? מה עושים? אתה צריך לחפש בתורך את הדבר שאתה בטוח בו. אם תחפש אותו, כל השכל שלך יכבה, כי לא תמצא שום דבר. רגע, הבנת? בטוח בו או בטוח במה שאתה רוצה? מה שאתה רוצה. בעיקר שתהיה בטוח, לא אכפת לי במה. אתה צריך... אם לדוגמה נגיד רע לך, תשאל את עצמך רגע, מה אני בטוח רוצה ואני לא מוכן לוותר? אתה לא תמצא כזה דבר. אז במילה, אם אתה באמת תתבונן פנימה ולא תמצא שום דבר שאתה לא מוכן לוותר עליו, אז שום דבר גם לא יכול להיות לך רע. כי אתה בעצם מזדהה עם האחדות שלך. אתה מזדהה עם המקום שבו אין שום דבר שאתה לא מוכן לא לוותר עליו. כי אני מנסה לראות, אבל אני, כשאני אומר את זה, נכון? כאילו, קודם כל, אני... מאיפה התחיל כאילו כל ההרגש הזה שהצליח כאילו את החוסר נחת הזאת? שאני לא יכול לתפוס כלום, שאני כאילו... אם מה שאני לא כאילו מגיע אליו, זה כלום, זה אין, זה ריק. אבל כי אתה עדיין מנסה לתפוס. שנייה, אבל אני כבר הפסקתי, לא רוצה. אז עכשיו, אבל כאילו, אני אומר לעצמי, אין טעם בכלל לחשוב על זה בכלל, אין טעם להתעסק עם זה. נכון. כאילו, מה, לא משנה מה עולה לך בראש, תגיע ישר לסוף, מה, ממה אתה עושה את כל הדעת? תגיע אין כלום. יש, אין, ריק, לא משנה. אבל עדיין כאילו אני... כי אתה לא משוכנע שזה נכון. זה מה שאני טועה, הוא אומר שהוא כאילו אומר שהוא יודע שבסוף זה לא, אני אומר, התסכול הזה כאילו התסכול נובע שכאילו אני רוצה, בוא נגיד, עולה לי איזה מחשב נו מה, כשעוד הפעם המחשב, מה היה? מה התסכול? אז מה התסכול? לא, אבל לא, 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 אבל התסכול נובע בזה שיש לך קונפליקט שאתה עדיין יודע שיש לך בעיה, שאתה עדיין יודע שיש לך רצון ושאתה מאוכזב מזה שאתה לא תמצא בסוף תשובה. ומה אני עושה? איך אני חי עכשיו? סתם כביכול. אני אצל, הכל סוף, אין כלום, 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 כלום.
מי זה שקם, מי זה שעושה, מי זה שחושב, מי זה שרוצה, מי זה שקם בבוקר, וכאילו, אני לא אחד, קמתי בבוקר בשבת, אמרתי, הכלום קם, לחדר שום כלום, הולך לחום. שמעתי, שמעתי את זה קודם. לא, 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 נו, מה עכשיו? אבל זה גם לא נכון. אז אני מסביר, אני מסביר. זה כן נכון. אז הוא עכשיו אומר משהו, אבל מה שהוא לא אומר, זה שהוא לא אומר למה הוא מציג את זה כבעיה. אין בעיה. כדי ש... אז מה הבעיה? הבעיה היא כאילו שפתאום אני מרגיש... הבעיה היא שיש לך קונפליקט, כי אתה לא קונפליקט. זה לא תחושה של ריקנות, לדעתי, לא? סבבה. אבל כדי שזה יביא לתחושה של ריקנות, צריך שיהיה משהו ממשי שיגיד אני לא רוצה את זה. הוא מצד אחד מרגיש סוג של ריקנות, מצד אחד הוא מרגיש את המקום שהוא לא רוצה את הריקנות. אתה לא על אחד כולך. לא. זה מה שאני מסביר. אז אני, סליחה, אני יכול להגיד מה שאני... רגע, תמתין. קודם כל, בוא נסביר בהיגיון. אני יכול ללכת לצעד הזאת, כאילו, דעת זה היה להתנקות ולהגיש נקי. מה קורה? זה זה. זו, אני רוצה להוריד את האש. אני מסביר. אז אני מסביר. הוא טוען שהוא כאילו מבין שזה אחד וזה לא מרגיע אותו. הוא אומר, מה יוצא לי מזה שאני מבין שזה כלום, נניח, בסדר? אבל שהוא אומר, אני, מה יוצא לי מזה שאני מבין שזה כלום, פירושו, אני מבין שזה כלום. אז אתה לא בכלום. כי יש את האני שמבין שזה כלום. מה שאני מנסה להסביר, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, כן, משהו שזה מאוד נדיר, אתה יודע, פעם אחת תגיד את זה, כאילו, שם עם עצמך, תגיד את זה, כאילו, תעצור עליך, תעצור. כאילו, שאתה מסתבך, תעצור. תגיד את זה, רגע, מה אני רוצה? כאילו, רגע, תעצור. מה אני רוצה? לא, רגע, תעצור. ישבתי, מה אני רוצה, לא הגעתי לכלום. אבל אתה ישב, אתה מבין, כי עוד פעם, כי ניסית להגיע למשהו. זאת אומרת, מה אני רוצה? צא. אתה תנסה כאילו להוריד מהדאווין, כאילו, תנסה פעם אחת להיות אמיתי. כאילו, פעם אחת תחשוב שאתה נמצא לפני אלוהים, הוא אומר לך, תקשיב, יש לך הזדמנות אחת להגיד את האמת. נניח. או בדימוי אחר, תחשוב שנמאס לך לשקר, זהו. מה, אז לא, אין לך כוח כל אמיר, כל השיגונות האלה. פעם אחת אני אצלך את האמת. לא, תגיד לו, נראה לי שהוא רוצה להשתחרר מהגוף שלו, נכון? לא, זה לא נכון. אם זה נכון, אתה תגיד לו את זה בהפסקה. עכשיו בוא נתקדם. אני מסביר, אם אתה תהיה כנה עם עצמך, אתה תחרו שחרור. כי אתה תראה שאין שום דבר שאתה בהכרח רוצה אותו. תבין, זה עניין של כנות. אבל אני משקר לעצמי. במה אני מבין שאני לא רוצה כלום, אבל עדיין אני קם בבוקר לעבוד. עוד פעם אתה מתחכם. אם אתה לא רוצה כלום, מה אכפת לך שאתה קם בבוקר לעבוד? אבל כאילו, אני כאילו מפותח. תקשיב, אתה מבין, אתה מבין. אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב. אתה, אם אתה תחווה שאתה לא רוצה כלום, מה אכפת לך, מה הבחור הזה עושה? אז מסתבר שאני לא, אני כן רוצה. כי אתה רוצה. אתה, כשאתה אומר אני... מה זה אתה רוצה? כולם רוצים. כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? זאת שאלה למפתח. אתה מתכוון להוא שעושה, להוא שרוצה, להוא שהולך, להוא שחושב, להוא שלא יודע, להוא שכדי, מי אתה מתכוון? אם אתה תהיה כנה עם עצמך, תתבונן פנימה, למה אני רוצה את זה? אתה לא תמצא תשובה. אז זה ישחרר אותך. זה מה שאני מסביר. אבל אתה לא מסתבך.